היום הזה חזרנו, ואנחנו אומרים שלום ולילה טוב לרב חיים אמסלם, שלום לך רב אמסלם, ראש תנועת עם שלם. קודם כל, ברכת מזל טוב לעם ישראל ולמדינת ישראל. בהחלט, אמרנו, חג לירושלים היום הזה, לגמרי, אנחנו מסכימים. הודעת השבוע שאתה עוזב את הבית היהודי? כן, כן. מה הביא אותך למסקנה הזאת? עובדות ותחושות. עובדות, אני באתי לבית היהודי על מנת לקדם את הדברים שבאמת נלחמתי למענם, כולם יודעים, אני פרשתי משס על רקע מאבק בפרשת אמנואל, באפליה, הנושא של הגיור, הנושא של לימודי ליבה לחרדים, הנושא של, בכלל, להתחיל להיפתח, כמו שהספרדים היו תמיד. באתי לבית היהודי, כי שוכנעתי לבוא לבית היהודי. תשמע, זו מפלגת ציונות דתית, תורה ועבודה, זה המקום הטבעי שלך. אגב, מה קרה? עובדתית, אתה, שלב אחר שלב, אתה מתחיל להתפקח. מה אתה רואה? אתה רואה קודם כל מוקמת ועדת ביטון, יופי. איך אומרים, דבר חדש מתחיל, אבל לא עובר הרבה זמן, ויושב ראש הוועדה בעצמו אומר, משתמשים בי. זה עלי תאנה, הכל פה סיפורים רק כביכול להראות שאנחנו עושים משהו לבען הספרדים. ויושב שר חינוך, מטעם מפלגת הבית היהודי, ומאפשר אפליה מתמדת כלפי בנות ספרדיות במוסדות הספרדים, אז אתה אומר, טוב, אתה תוהה. לא, אבל הנה אתה שם בתוך המפלגה, ואתה אולי גם יכול לשנות את כל הדברים האלה. רגע, רגע, אתה ממשיך. אתה פתאום מוצא חוק גיור, שמציע השר דרי, ושרת המשפטים, שיכלה למנוע את זה, בעצם בהסכמה שבשתיקה, או בקריצה, או בתיאום עם המפלגות החרדיות, נותנת לדבר כזה לקרות. זה בשבילי ציפור נפש. אתה רואה שכל הנושאים האלה, שבעצם אתה שנאבקת למענם, הם בעצם הופכים להיות נושאים שהם לא חשובים מספיק, כי אנחנו צריכים לאחוז בהגה השלטון. ולמען לאחוז בהגה השלטון, אז חייבים לתת בעצם למפלגות החרדיות את כל הדברים האלה החשובים, ומה שאתה בעצם נאבקת למענו הוא לא חשוב. אבל זה רק הפוזיציה הזו של הבית היהודי מול המפלגות החרדיות, ועל כך שלשיטתך הם לא עומדים על הטענות שלהם, או שגם תחושה שלך והמקום שלך כמזרחי בתוך המפלגה הזאת. בדיוק, זה מה שאמרתי, יש את החלק של העובדות, ויש את החלק של התחושות. פתאום אתה מרגיש שכאשר בא מזרחי, שמדבר בגובה העיניים, ולא הונח בערוגות הציונות הדתית, הוא לא בא מחוגי ישיבות בני עקיבא, הוא לא בא מחוגי הכיפות הסרוגות, הוא בא בכלל עם אג'נדה מזרחית, אוריינטציה מזרחית אמיתית, ספרדית, ואני אומר, זה לא שאין ספרדים בבית היהודי. רואים את שמה, יש בן דהן, יש מועלם, נכון, אין בעיה, הם ספרדים. אבל איפה הם למדו? איפה הם חונכו? מאיפה השקפת עולמם? הכל נובע מתוך אותה ציונות דתית שהיא אליטיסטית אשכנזית. אני באתי להביא משהו אחר. אבל למה זה רלוונטי? אם הם עדיין יכולים להשמיע את הקול המזרחי שלהם, יכולים להיות נציגים של המזרחיות בתוך הבית היהודי, אז איפה פה הבעיה? זה רלוונטי מאוד כאשר אתה נמצא במשך תקופה של שנתיים, ואתה פוקד המון, ואתה פעם אחר פעם נפגש עם ראשי סניפים, אומר הרב אמסלם, עם כל הכבוד, אבל אתה צריך להבין, אתה לא בשר מבשרה של הציונות הדתית. הנהגה לא אוהבת את הסגנון שלך, ואז אתה תוהה ואתה אומר, רגע, אני באתי למפלגה, אני שנתיים התחברתי למפלגה, לא היה הגיוני שאני הוזמן אולי לפעמים להתייעצויות בנושאים שקשורים לאג'נדה שלי, אולי לישיבות סיעה, אולי שראש המפלגה יצייץ איזה מילה קטנה של ברוך הבא, אבל אמרתי, תשמע, מה אכפת לי? אני בקפלתי, פקעתי מאוד. וניסית לנהל איזשהו דיאלוג וניסיתי, עם יושב ראש בנט? ניסיתי, ישבתי עם מנכ"ל המפלגה, ישבתי עם מזכיר הסיעה, ניסיתי להיפגש עם בנט, ניסיתי להיפגש עם אילת שקד, ואתה טועה ואתה רואה, קיר אטום. אז אתה אומר, תשמע, אין מה לעשות, אתה לא רצוי במקום מסוים, לא קרה שום דבר, אני... השאלה אבל אם זה קיר אטום שמגיע גם לרמה של גזענות מסוימת, אז תגידו מזרחי בכיין, כן, התגובה אוטומטית לטענות כאלה. ככה משתיקים את כל המזרחים בטענות האלה, עוד פעם המזרחי הבכיין, לא, אבל אני אומר לך, אני בתחושה עמוקה שמזרחי, שהוא עם אוריונטציה מזרחית, ולא מזרחי בגלל שם המשפחה שלו, בן דהן, הוא בוזג לו, אומר לך פת לימה, כנראה שבציונות הדתית אין לו מקום. אז אולי הבית המזרחי, המסורתי, הדתי, היה ונשאר בעצם שס, אחרי הכל. לצערנו, שס, שהייתי בן מקימיה, מזמן פספסה את המטרות למען, הקמנו אותה. הקמנו אותה למען מה? להרים ולהגיב את הגב של הספרדים, להחזיר עטרה ליושנה. במה החזרנו? הפכנו את הציבור המזרחי לעניים עוד יותר, לנזקקים עוד יותר. מציבור ציוני, הפכנו אותו לאנטי ציוני. מציבור מתון, הפכנו אותו לציבור קיצוני. אז מה תהיה התחנה הפוליטית הבאה שבה כן תמצא? אני נשאל במשך כל היום בכל המקומות שהתראיינתי. אני אמרתי כך, אני באתי מרקע רבני, אני פועל בעולם הרבני כיום, והרבנות מחכה לי תמיד. אם אני אדע שתהיה הפלטפורמה
שתבוא ותאמר, כן, יש לנו בעיה בזהות היהודית וצריכים לפתור את בעיית הגיור על פי השקפת העולם הרבנית ספרדית שאתה מוביל, תורת הרב עוזיאל, כן? אז אני אהיה שם. אם תהיה מפלגה שתבוא ותאמר, אנחנו באמת רוצים לקדש את המלחמה והמאבק באפליות, כי אתה צונק. לא ייתכן בחברה מודרנית שזה יימשך, אני אהיה שם. Okay. אם אני אדע של לימודי הליבה, של שילוב החרדים, של שירות בצהל יקודמו, אני אהיה שם. אין אצלי המפלגה, היא לא קודש קודשים, היא פלטפורמה. הרב חיים אמסלם. המטרה, קידום העניינים, הם הדבר החשוב. אני מודה לך מאוד שבאת אלינו הלילה. תודה רבה לך.